שלום דוקטור ענת אוכברג מרום. שלום רב, צהריים טובים. מומחית בגיאופוליטיקה, יחסים ומשברים בינלאומיים. גל טרור שנמצא בתוך המדינה, לפעמים גם ערביי ישראל, הם אלה שמעורבים בו, ראינו אתמול שלא תמיד. כיצד יש לנהוג ולהתנהל במקרים כאלה? זה שאלת מיליון הדולר. אני בתור מי שעוסקת בתחום הטרור העולמי כבר שני עשורים, אני יכולה לומר שיש כאן בהחלט תביעות אצבעות גם של דאש. אין ספק שהנקודת זמן שאנחנו נמצאים בה מאוד מורכבת ומאוד נפיצה. כיצד אפשר וצריך לנהוג בה? קודמיי אמרו זאת בהרחבה, אני רק יכולה להוסיף שכל האמצעים כרגע שעומדים לרשות מדינת ישראל, כל המשאבים, הכלים והמדיניות כרגע, היא להרגיע את המצב ולהוריד את מפלס האלימות, מפלס המתח, כשאין ספק שלנו כציבור אבל זה באמת מה שצריך לעשות, רק להרגיע? ראינו שבשומר החומות כל מה שניסו לעשות זה רק להרגיע, אבל תאי הטרור הללו נשארו. נכון, ואין פתרון אחד חד משמעי, מה שנקרא זבנג וגמרנו. זה מאבק שהוא במידה רבה סיזיפי, מאבק שקשה מאוד לשים עליו את, את כל האנרגיה כל הזמן, כי גם אותם מפגעים בודדים, וכאן אנחנו מדברים על פיגועי טרור שרבות מהפעולות שנמצאות מתחת לרדאר וברשתות החברתיות, גם הניסיון לנטר אותם וגם הניסיון להגיע אליהם קשה וקשה יותר מתמיד על רקע השיח הסינה שהולך וגובר ומתלהם במרחב המדיה הדיגיטלית. אז את מדברת על הקושי אולי המודיעיני, אבל יש אמצעים אחרים ודיברנו עליהם כאן, בנושא הרתעה, בנושא להיכנס יותר, איסוף נשק, בנושא של אם מדובר על ערביי ישראל, על נוכחות צבאית במקומות מסוימים, נוכחות משטרתית במקומות אחרים. בהחלט, אני הייתי נוקטת גם וגם וגם, אין כאן סתירה, יש כאן רק יכולת לחלק את התקציב, את המשאבים הקיימים בצורה, הייתי אומרת, מושכלת ומפוקחת, ויותר מזה גם פרגמטית. אנחנו לא רוצים לדרדר את המצב, צריך תמיד לשמור על הבלמים ואיזונים, על הדרך הנורמטיבית. יחד עם זה אין ספק שיש כאן עליית מדרגה משמעותית. ואם לא די בכך, הרי שאנחנו ראינו את שני פיגועי הטרור, וככה בדיוק מתפרסמים על זה עכשיו הדיווחים, שנושא הזה של דאש וטביעות האצבעות וההשראה הרצחנית שלו, זה רק להוסיף מה שנקרא חטא על פשע ולהלהים את להלהיב את היצרים האפלים כאן, שלוקחים על, אני מדברת על אותם מפגעים בודדים שלוקחים על עצמם את האחריות כדי לבצע פיגועים, כן. שלא לומר את אותם מפגעים כמו המפגע, המחבל האחרון שביצע את הפיגוע בבני ברק אמש. יש כאן עליית מדרגה, יש כאן צורך וקריאת מה שנקרא עזרה מכל גורם אפשרי, בין אם הוא ביטחוני, מודיעיני, צבאי, כן, משטרתי, וכל מי כל מה שמשתמע מהאופרציה שכרגע אנחנו עוברים. כן, כשאת רואה את עליית המדרגה, שראש הממשלה גם קינה אותה גל אתמול, איך את מסבירה את העובדה שזה עכשיו? כלומר, על מה קרה עכשיו? יש כאן צירוף נסיבות ותזמון שלא היה כאן מעולם. אם אני אחלק את זה רגע לשניים, אז את הצד של דאש ואת הצד של הטרור הפלסטיני, הצד של דאש הוא נקודת זמן מאוד מסוימת שאחרי 3 שנים שהיה מתחת לרדאר, מתחת למרחב הזירה הבינלאומית, כן. הוא מופיע בכל הכוח כשהוא מנצל את הסוגיה הפלסטינית, בדיוק את מרקם היחסים המאוד שברירי הזה, בין ישראל לבין ערביי ישראל, בין יהודים לערבים, בין ישראל לפלסטינים, בהקשר הזה של זעם רב שהצטבר באוכלוסיות כאן המקומיות נגד גם הסכמי אברהם וגם ספציפית כלפי הכינוי של שרי החוץ של הערביי של שרי החוץ של מדינות ערב המתונות, כל זה הצטבר לזעם שממש בא לידי ביטוי מסיבי אינטנסיבי ברשתות החברתיות, וכל זה מוביל לעליית רף האלימות שבתורה מובילים לפיגועי טרור. ואם נוסיף את הכל מכל, אנחנו מדברים על יום האדמה שמתחולל היום, מדברים על חודש הרמדאן שמתחיל ביום שבת, ואם לא די בכך, גם חגי ישראל שמתחילים עם פסח. יש כאן קונסטלציה מאוד עדינה, ועוד לא אמרתי את ההסכם המתהווה עם הגרעין האיראני, וברקע גם מלחמה באירופה. וממשלה חלשה. וממשלה שככל הנראה לא נותנת מענה, וכמו שאנחנו רואים את המציאות עולה על כל דמיון. כן. הלוואי והיה כאן איזשהו פתרון של בנג וגמרנו, אבל כולנו יודעים שזה לא המציאות. דוקטור ענת אוכברג מרום, תודה רבה לך. תודה רבה. שלום סמר ברם. שלום לכל המאזינים, אני רוצה להבטח את השידור בתנחומי לכל הנרצחים ב...